אנחנו במשפט נוסף. קודם לפני שניגש למשפט, בואו נסביר מה זה מעגל חוסם. הכוונה שאומרים מעגל חוסם, מעגל חוסם משולש. מעגל שחוסם משולש, זה אומר שכל הקודקודים של המשולש על המעגל, בדיוק כמו שאנחנו רואים בסרטוט, הקודקודים של המשולש על המעגל. זה נקרא מעגל חוסם. מעגל חוסם משולש, אנחנו כבר רגילים ואומרים מעגל חוסם. המשפט הולך ככה. מרכז מעגל חוסם, המרכז שלו, הוא מפגש של האנכים האמצעיים של צלעות המשולש. לכל משולש יש מה שנקרא אנכים אמצעיים. מה זה אנך אמצעי? אנחנו באים לאמצע הצלע, ונעשה את זה בצבע אחר, ומעבירים אנך. אנך יוצר 90 מעלות עם הצלע. לכל צלע יש אנך אמצעי. אני בא פה לאמצע הצלע, מכאן שהוא, מעביר 90 מעלות, אנך. זה נקרא אנך אמצעי, כי הוא גם מאונך לצלע וגם הוא יוצא מהאמצע שלה, חוצה אותה. אין צורך להעביר את השלישי, השלישי חייב לעבור גם מפה, גם מהנקודה הזו, אבל נתעלם ממנו רגע. בסדר? גם פה זה אנך אמצעי, יוצא מאמצע צלע ומאונך, אבל כדי למצוא את המפגש בין אנכים אמצעיים, מספיק שני אנכים אמצעיים. המשפט אומר שמרכז המעגל שחוסם את המשולש הזה, זה מפגש של האנכים האמצעיים. זה כל המשפט, זה מפגש של האנכים האמצעיים. מה שאנחנו נעשה שימוש בעיקר בקטע הזה של מעגל חוסם, זה הרבה פעמים אנחנו נעביר, או שיהיה בסרטוט או שאנחנו נעביר, את שני הישרים האלה, למשל מה הם? הם רדיוסים במעגל, הם רדיוסים במעגל, ושימו לב מה נוצר לנו פה, משולש ושוקיים, זה נקרא לזה A, זה מרכז המעגל O וזה B. אז נוצר לנו משולש ושוקיים, לכן זוויות הבסיס שוות, ומפה אנחנו נתקדם בשאלה. זה עיקר השימוש שיהיה במעגל חוסם, אבל תזכרו, זה בסוף יחכה לנו בפינה. מרכז מעגל חוסם הוא מפגש של האנכים האמצעיים. זה הכל, אתם מוזמנים לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ שלנו. ביי ביי, להתראות.